הרבי אמר, אז הרבי אמר לו, עוד לא. והוא נשאר שם, בקיצור, אהרון הוא נשאר שם 10 שנים. נשאר שם הרבה זמן. ואחרי כל התקופה הזאת, אז רב מרדכי מנשחז נפטר. אז הוא הלך הביתה ומת למחרת. אז זה הסיפור של הרבי סיפר לרב נוסן. עכשיו, למה הוא סיפר לו את הסיפור הזה? אז על פני הדברים, יש פה איזה מויפה, אבל לא בזה סיפר לו. מה המויפה? שהרבי עשה מהעני המסכן הזה, תוך זמן קצר, שינה את המציאות שלו, שינה את המזל שלו, עשה נהיה מולטי מיליונר. וגם הוא ידע שאם הוא יישא הביתה, שהוא ימות. אז לכן לא נותן לנו צוע הביתה. מויפד גדול, גם יודע את העתיד, וגם יכול לעשות מעני גדול רק מתוך האמונה שלו בצדיק, אז הוא יהיה מיליונר גדול. אבל זה לא הסיפור. זה, בגליציה סיפרו את הסיפור הזה ככה. אבל הרי מתכוון משהו אחר לגמרי, לכן הוא סיפר את סבר אבנוס. מה הוא התכוון? שאתה לא יכול לזוז מהצדיק. המסר של הסיפור הזה, זה לא שאפשר לעשות מעני מיליונר. בסדר. המסר הוא שתקשיב טוב לצדיק ותדע שאתה תהיה דבוק בצדיק, תחיה. דבקות בחיים זה, בצדיק זה חיים. להיפרד מהצדיק זה מוות. גשמי, רוחני, לא משנה. זה המסר של הסיפור. בדיוק הפוך מאיך שמספרים את הסיפור הזה בגליציה. על מרדכי מנשחז. ולכן... למה זה הפוך? כי שם מספרים שמה הנקודה שהוא לקח מסכן ועשה אותו מיליונר. זה מה אכפת לי, זה כל אחד יכול לעשות, אין בזה שום עניין מיוחד. גם אין בזה עניין להיות מיליונר, אבל זה גם לא עניין שבסדר, יכול להוריד שפע, בסדר, יכול להוריד שפע. מה הגדלות שלו בשביל הסיפור? תהיה דבוק בצדיק, תתבונן בדבריו, תקשיב טוב למה שאומר, תראה איך זה פוגש אותך, תראה איך לעשות מזה, תראה מה להסיק מזה, למה יעשה. זה המופת הגדול, שכל מה הכין מבין מפריע דברי הצדיק שדיבר עמו בתור הצלוש, זה הייתה כוונת הצדיק, שלמה זה תוך הדברים שדיבר עמו, לכן כל דבר ודבר שהזדמן לו, הוא מוצא הכל בדברי הצדיק למפריע. מה זאת אומרת הוא מוצא הכל בדברי הצדיק? הוא יש לו הנהגה במציאות, יש לו דרך ללכת בעולם, קבל הדרכה, מקבל עצה בעבודת השם, זה מופת גדול. שמישהו יכול לתת למישהו אחר עצה מדויקת שיכול לעזור לו בחיים. שרמז לו שיהיה כן, שנמצא, שנסע ונתגלה מופתים על ידי זה, וכן מצינו, אז זה העניין של הצדיקים. ואומר רבנו, כן, וככה זה גם אצל הנביאים, כן מצינו אצל הנביאים, שבעת שאמר הנביא הנבואה הייתה ברמז, ולא היו מבינים נבואתו בפירוש, על מה מרמז. אחר כך שנתקיים דברי הנביא, היו יודעים למפרע שנתקיים דברי הנביא, שנתנבא ורמז על זה מקודם. הבינו דברי הנביא למפרע שהתכוון על זה. גם אצל הנביאים, המופתים זה לא מופתים כאלו של הגשמיות, זה מופתים אחרים. זה מופתים שמדברים על המהלך של עם ישראל. שם הנביאים דיברו בכלליות. הצדיקים גם מדברים בכלליות, אבל הם גם מדברים בפרטיות. וזה רק אחר כך אתה יכול להבין, אבל ככל שאתה תהיה יותר מחושבן על החיים שלי והתורה של הצדיק, העצות של הצדיק, הנהגות של הצדיק, זה צריך להיפגש. זה לא סתם הוא אומר דברים, הוא אומר דברים לך, שעוזר לך לנווט בעולם הזה, קיים בעולם הזה. וכך זה גם עם דניאל, שמוצאים מדניאל, שמרמז הסוף קץ הגאולה. אתה הדברים סתומים, כמו שכתוב שם, סתום דברים וחתום, כי אין אדם יודע אתה איך מרמז שם זמן הגאולה. עתיד, אם יוצא השם, יגיע קץ האמת, יבוא משיכנו, אז ידעו למפרע. יש דברים שאתה יכול רק למפרע, אבל יש דברים שאתה יכול, מה זאת אומרת למפרע? רק כשאתה מתקדם בחיים, אתה יכול להבין כמה הדיבור הזה הוא משמעותי וחשוב. גם בשביל ההמשך או רק ב... גם בשביל ההמשך וגם בשביל העבר. מכיוון שהרבה פעמים, זה נקודה של התורה של הצדיק. התורה של הצדיק היא עמוקה מניעה, היא רחבה מאוד. היא עמוקה, לא משנה, היא עמוקה מניים ורחבה מאוד. והרבה פעמים אתה בכלל לא מבין מה הוא רוצה ממך. אתה יכול להבין קצת. ורק אחרי שנים שאתה הולך עם המהלך הזה, אתה מתבונן ואתה חושב ואתה יכול לראות באמת את עומק הדברים. עכשיו זה כבר תפיסה אחרת לגמרי. היום,
כל המהלך של, של הצדיקים בכל עם ישראל, כמעט כולו, לא רוצה להגיד כולו, כמעט כולו, הוא מסביב לנקודה הזאת של הכוח של הצדיק לשנות את הטבע. רק צריך לראות כל דבר, למה ניצור לאומן ולמה ניצור למירון, ולמה לתת, ללכת לצדיק ההוא ולמה ללכת לצדיק ההוא. ברוב הגדול, ברוב המוחלט של המקרים, בכל העדות, בכל הקבוצות, בכל הצדיקים, הרוב זה לקבל ישועות. מה שנקרא בלשון, בלשון האנשים, בנה חיים מזון. יש לך צרה, שר לצדיק. צדיק יכול לפתור לך את הבעיה. היום זה תשלם. ברור, שצריך לתת בדיון, צריך לתת זה, זה ברור. אבל קבר אחר. בסדר, קבר אחר, היה עכשיו היורצת של קבר אחר, לא מזמן של רחל אמנו. כל הפרסומים היה, אתה צריך ישועות, תחתום אורת קבע, תעשה לפעם, תלך לשם, כל הישועות, כל הישועות. אני לא אומר זה לא נכון, אבל פה רבנו מציב מהלך אחר לגמרי. מי אכפת לו? באמת, מי אכפת לו? מה אכפת לך? זאת אומרת, מה זאת אומרת מה אכפת לך? אז אתה אומר, רגע, אבל רק אם היה לי קצת רווחה כלכלית, רק אם היה לי קצת בעיה ועזרה מהישועות, אז הייתי יכול לעבוד את השם. אז באמת אני רוצה לעבוד את השם. אבל על הדרך שיהיה לי רווחה כלכלית, אני לא יכול לעבוד את השם, כי יש לי חובות. בוא נאמר ככה, זה יותר טוב מאשר שעם פתרון הבעיות, זה דבר שעומד בפני עצמו, אבל זה לא יותר אמת. אולי בדיבור זה יותר טוב, אבל זה לא יותר אמת. כי אנחנו יודעים, וגם זה אנחנו מקבלים מרבנו, בדיוק בתורה הבאה, אז רבנו מדבר על זה, שצרות ומניעות, זה לא באמת סיבה שאתה לא עובד את השם. אתה לא עובד את השם כי אתה לא עובד את השם. אתה יכול מפה עוד הודעה חדשה להגיד רק אם היה לי זה והיה לי זה, כמה פעמים אנשים אמרו לי שרק אם היה לי כסף, אם היה לי, אם לא היה לי חובות, הייתי יושב ולומד והייתי ממש, מה אני יכול לעשות? אני מצטער, זה לא משכנע אותי. גם על עצמי אני אומר את זה, זה לא משכנע אותי. מי שבוער ליבו לתורה למשל, או לעבודת השם, אז שילמד, עם חובות או בלי חובות. ומי שלא, אז גם בלי חובות הוא לא ילמד. העובדה שיש הרבה אנשים בלי חובות שלא לומדים. זה לא קשור לזה בכלל, זאת אומרת צריך איזה סוויץ'. עכשיו בא, אני אומר, עזוב, בסדר, עם ישראל, אתה יודע, ברור שאני רוצה רק טוב, שיהיה לכולם רק טוב, גם בפרטי וגם בכללי, לא, אין עניין שאדם יהיה לו לא טוב, והגש בו, ברור שיהיה טוב, אבל זה לא סיבה לכלום, זה לא הסבר לכלום, וזה לא תירוץ לכלום, אני מצטער, זה לא משנה, זה לא תירוץ לכלום. הסיפורים של עובדי השם הגדולים שהיו בחסידי ברסלב וגם בחסידיות אחרות, אבל חסידות ברסלב זה ודאי, זה תמיד אנשים שאין להם כלום ויש להם צרות מפה עד הודעה חדשה, ואף על פי כן הם היו ממוקדים בעיקר, היו מקודם להתקדם מבחינה רוחנית. ועל הדרך אני מבקש מהשם שיעזור לי מה שיעזור לי. יש סיפור ידוע שגם זה רבנו סיפר, איזה משל, שאנשים שהיו באים לבקש מרבנו ישועות וניסים, אז בדרך כלל הוא לא נענה להם, כאילו הוא לא עזור אותי. ולפעמים אבל כן הוא היה, כן הוא זה. ואז פעם מישהו בא אליו ואמר למה הוא, היה לו איזה בעיה, פתרת לו את הבעיה ולי אתה נפנפת אותי. אז הרב סיפר לו סיפור על אחד שהיה לו חנות סיפור ידוע, משל ידוע, זה מופיע לו, זה בני ברזל ואחד המקום של רב שמואל הורוביץ. אז הרבי סיפר על משל על אחד שהיה לו חנות לבדים, ופעם מישהו בא וקנה הרבה בדים, בדים, כאילו היה סיטונאי, אז הוא המיס את העגלה שלו במלא בדים, ואחרי שהוא המיס את העגלה שלו במלא בדים, אז הוא שאל את בעל החנות אם יש לו קצת גריז בשביל לגרז את הגלגל, לשים על האקסל, על הציר.
כי יש משקל גבוה. אז הבעל החנות ככה חיפש, וזה חנות לבדים. חיפש, לא יודע, מצא איזה פחית כזאת של שמן, של גריז, נתן לו וסידר את זה. מישהו רץ מהרחוב, נכנס לחנות, אומר לי, תשמע, אני צריך 10 קילו גריז. הוא אומר, אין לי. מה זאת אומרת אין לך? למה אתה לא רוצה למכור לי? אין לי. מה זאת אומרת? מה זה בדבר הזה? הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אני מחנות בדים. אז למה מכרת לו? הוא אומר, תשמע, הוא קנה ממני בדים. אני מוכר בדים. העמיס את העגלה בדים. אחרי זה, בגלל שהוא העמיס את העגלה בדים, אז שיהיה לו קצת יותר קל להגיע הביתה, אז בקש טובה, פשפשתי, מצאתי איזה פחית של שמן, נתתי לו כדי שיהיה יותר קל הביתה. אתה בא עליי בשביל שמן, אני לא מוכר שמן. זאת אומרת, אני לא מוכר ישועות. אני מוכר עבודת השם. אני רוצה שאתם תגיעו לאן שתגיעו במבחינת השאיפות הרוחניות שלכם. אם אני מזהה שמישהו שזה כל העניין שלו וכל הרצון שלו זה להתקדם בעבודת השם ולבנות קומה בעבודת השם, אני מזהה, זה המילים שלי, זה לא המילים של הרבי, שאולי קצת גריז יעזור לו, אז אני מוכן לחפש, לראות מה אני יכול קצת לעזור לו, קצת שהאקסים, הגלגלים יסתובבו יותר חלק. אני לא מכיר שם. וזה נקודה מהותית. פה, לכן התורה הזאת שהרבי בא ומסביר, ולכן באמת רבי נוסן אומר, אחרי זה הוא קצת שובר את המילה שלו קצת קצת קצת, אבל רבי נוסן אומר שהרבי ביקש שלא ירשמו. היו כמה מופתים כאלו על הדרך שקורו. אז הרבי ביקש שזה לא יהיה רשום בשום מקום. שאנשים לא יחשבו שהוא מצדיקי גליציה. שמה שהם מספרים עליהם זה שהם ניסים ונפלאות. אז רב נוסן אומר, בגלל זה אני לא רשמתי. אחרי זה הוא קצת רושם כמה סיפורים קצת פה. זה מה שמכחישים את המחדים שלו. כן, הוא רצם קצת כי הוא רוצה שגם בגליציה יתפעלו מרבן. ושם היה צריך למכור את זה, כאילו לטוף את זה. בסיפורי מויפטי. אבל זה לא העניין, זה לא השייך. עכשיו, זה לא רק עניין של התקשרות צדיקים. זה גם קשור לעניין של התקשרות לצדיקים, אבל זה גם קשור באופן כללי לאיך אני מתנהל בעולם. למה אני נוסע לצדיק? למה אני נוסע לרבי שמעון? מקבל מויפט? שנות לי את החיים? כן, שנות לי את החיים. בלב. אז, בדרך שלי. אז איך עושים את הדבר הזה? אז באמת צריך לדייק מאוד מאוד, המופתים מוסתרים בתוך התורה של הצדיק, בתוך הדיבורים של הצדיק, שם המופתים, שם יש דברים מדהימים שיכולים לקחת בן אדם חתיכת בשר ודם, עם כל התאוות, עם כל המידות הרעות, עם כל ההשפעות הלא טובות, לקחת את הדבר הזה ולהפוך את החתיכת גוש בשר הזה לכלי שהוא מאיר כולו. שמאיר את העולם באור של השם. זה לא מופת? אין מופת יותר גדול מזה. ואיפה המופת נמצא? בתוך הדיבורים של הצדיק. בתוך התורה של הצדיק. למה נמצא בכלל? הדיבורים הרי זה לא במקום שלו, זה בספר. זה תורה יותר. למה צריך לנסוע ולא להסתפק בהבנת הדברים? זה בגלל שיש הבדל, עכשיו הרבי מסביר שיש הבדל, גם בדיבור יש הבדל בין לשמוע את זה ישירות לבין לקרוא את זה מהספר. באמת, לא היה לנסוע לרבי שמעון שם, היה לך את הדיבור באותו. אז אתה שואל עוד שאלה, שהוא שאלה כאילו צדדית, אבל מה קורה עם צדיקים שהם כבר לא איתנו? אז ממילא אתה מקבל את זה רק מהספר, כביכול. לא, אבל ההשערה שלו נמצאת שם. כן, כן. יש איזה סבתא שמה... יש צדיקים. שמה בורקס. כן, אבל מה אתה לא אומר? מברכת אותך במאה ברכות על הבורקס הזה. הרי למה לנסוע לקבר רחל בכלל? אם אתה אומר, אני לא נוסע לישועות, דברים כאלה. או, אז לנסוע לצדיקים, זה בגלל שפה, הבן אומר שהמפתח למופת שמתגלה בתורה של הצדיק, זה שתהיה מקושר לצדיק, שתאמין בו, תדע ששם הישועה ושם הפתרון לבעיות שלך. כדי להיות מקושר צריך לנסוע. מי שנוסע, אז ראינו בתורה הקודם, שברגע שאדם קם ונוסע, אז זה מתבטא שההתקשרות שלו הוא לא רק תיאורטי, הוא גם למעשה. זה הולך ביחד עם הלימוד, כמובן זה נכון. כן, אבל זה לא רק לימוד. אתה שואל למשל, כשאני מגיע לרבי שמעון, אז איפה אני מקבל את התורה שלו ואת העצות שלו, כי הלו אין לו...
עצות כאילו כביכול. אבל שם אני מקבל את זה, כן, העצות של רבי שמעון זה יעזור. גם מה שאני מבין בזה, מה שאני לא מבין בזה. אבל מה העצות של קבר רחל, של רחל? לא יודע. זה שאלה אחרת. הדיבורים הכלליים, רחל מבקה על בניה. זה ההנהגה של רחל. לבכות על עם ישראל, לאהוב את עם ישראל, להיות מקושר על עם ישראל. גם בצדיקים שהם לא איתנו, אפילו שמזמן מזמן, אז אדם יכול לעיין ולחשוב ולראות שיש כן נקודות, אבל זה מה שאומר בנו, זה המויפת, זה המויפת, זה הישועות. זה שינוי לגמרי, זה שינוי מהותי, אל תהיו חסידי גליציה. זה מה ש... שוב, שמעתי שפעם מישהו אמר לי שהבבא סאלי היה בוכה שבאים אליו לקבל ישועות, ואף אחד לא בא אליו לקבל ממנו עצה בעבודת השם. למרות שהוא היה צדיק יסוד עולם, בוודאי יכול לתת כאלו עצות בעבודת השם, שהיה יכול להפוך בן אדם מאלף לתא. אבל אתה יודע, צדיקים, אתה יודע, אוהב עם ישראל, מסכן, בא אליי לישוע, נתן לו ישוע. אבל שהוא בחר בזה. אז זה כאילו, זה הסתכלות אחרת, זה מהלך אחר, העולם לא שם, העולם רחוק מלהיות שם. אבל בסדר, מה אכפת מהעולם? לפחות שאנחנו נהיה שם. שנדע מה המופתים האמיתיים, איך מקבלים את המופת הזה, איך מה זה עושה לך המופת הזה. את הצרות שלך בגש מיעוט, בסדר, או שתפתור אותם, או שלא תפתור אותם. אבל עדיף ללכת לעבוד מלבקש מהצדיק ישועה בפרנסה. שמה? עדיף ללכת לעבוד מלבקש מהצדיק ישועה בפרנסה? לא, עדיף לשבת ולימוד בלי פרנסה. אם זה, אם אתה נמצא בשלב הזה של החיים, אז כל שלב שאתה נמצא, זאת אומרת, אתה אומר, יש, אתה אומר, אני עכשיו נמצא בשלב שאני צריך ללמוד, לא אתה, כאילו, אני אומר דוגמה כללית, לא אתה. אני נמצא עכשיו בשלב בחיים שאני יודע שאני צריך ללמוד, אבל מה, אין לי כסף. אז זאת אומרת, שמה, יש שתי אפשרויות, או לעבוד או ללכת לצדיק לבקש ישועות. לא, יש אפשרות שלישית, ללמוד, בלי פרנסה. איי, אבל יש לי מניעות, איך אני יכול ללמוד, הוא מתקשר אליי, הוא זה. אתה יודע מה? אם תסגור את הטלפון, אף אחד לא יכול להתקשר לך לנדנד לך. אף אחד. גם מילה, מה עם ילדים נראה? פעם מישהו אמר לי, זה לא מישהו שיושב עכשיו פה, אז אני יכול להגיד את זה. פעם מישהו אמר לי, אני צריך לך לעבוד, אני צריך כסף. אמרתי, למה צריך כסף? הוא אומר לי, כי אני צריך להחזיק את האוטו. אמרתי, למה אתה צריך להחזיק את האוטו? אמרתי, תשמע, זה מאוד קשה לנסוע, זה גם שמירת עיניים וכאלה דברים. אמרתי, אבל למה צריך לנסוע? הוא אמר לי, כי אתה יודע, אני רוצה לשמור קשרים עם החברים וזה. אמרתי, למה צריך לשמור קשרים עם החברים? זאת אומרת, אתה מניח הנחה, אחר כך על ההנחה הזאת אתה בונה מגדל באוויר, ובסוף אתה מגיע לנקודה האחרונה, אמרתי, טוב, עכשיו יש שתי אפשרויות. או ללכת לצדיקים שמחכים ישועות, או לא יודע מה, לעזוב את התורה וללכת דימה. אתה יודע, לך אחורה קצת, גלגל אחורה קצת הנחות. אבל בתקופה שכן צריכים לעבוד. בתקופה שכן צריכים לעבוד. מתי מגיע תקופה כזאת? לא, יש תקופה שאדם באמת... אחרי שאתה נפטר בסדר. רגע, יש שלב בחיים, אבל זה ודאי נכון. יש שלב בחיים. שכתוב ששת ימים תעשה מלאכתך, אלא אם כן מישהו שמיועד לשבת כל החיים שלו בתורה ולהעביר את התורה לדור הבא, שצריך גם אנשים כאלו, אבל מישהו לא בין הבודדים האלו, אז באמת הוא צריך לשבת ולימוד ולבנות קומה בתורה. אחרי זה הולך לעבוד, ברור שהוא צריך ללכת לעבוד. אבל גם כשהוא הולך לעבוד, אז כשהוא נוסע לצדיק, שלא יבזבז לא את הזמן שלו ולא את הזמן של הצדיק. עבודה תסתדר, תתאמץ, תעשה כמה שאתה יכול, מה שיהיה יהיה, תקבל עליו במשכורת, לא תקבל עליו במשכורת, זה מה שיהיה, תסתדר עם מה שיש. את הזמן שלך אצל הצדיק, כפשוטו ולא כפשוטו, תשקיע בדברים יותר משמעותי, יותר מהותי. יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. זה עניין, בסדר, מצוין. כל הנהנה מיגיע כפיו, אומרים חזר, וואי, משבחים. דבר גדול, גדול. בזמן, שזה מגיע הזמן. הרב, אני רוצה להוסיף שלעבוד השם זה דבר כלכלי מאוד, כי ככל שאני אומר ברצינות, ככל שבן אדם נדבק בתורה, נדבק בצדיקים, נדבק בעבודת השם, אוטומטית נושרים כל מיני קליפות שעולות הרבה כסף. כן? זה גם נכון. ואז הוא רואה שזה מפלס מפח ולא הולך... לא, זה גם נכון. פתאום מה שאתה צריך... הוא לא... זול יותר.
מקבל הגדרות אחרות. פתאום מתברר שאתה לא כל כך צריך את כל מה שחזק. נכון, זה גם בחשר התפילין, אתה כל פעם רוצה תפילין יותר יקרות. כמה כסף העולם רוצה? זה לא בעיות של ברסלב. לא, אני אומר שוב, אין בעיה. אני רוצה להגיד לכם, אין בעיה. ברור שאדם, יש סוג של דמיון כזה, שאדם אומר, תפילין, מה זה תפילין? אי אפשר להבין מה זה, מה יש בתפילין, זה משהו שאין לנו השגה בזה. אז אדם אומר, וואו, אני רוצה להניח תפילין, לקשר את הדעת שלי, לקשר את המעשים שלי, את היד שלי, את הלב שלי, וואו, אם רק היה לי תפילין, אלו המיוחדים שעולים $3,000, ודאי כשהייתי מניח תפילין, הייתי בדבקות אחרת. נו, באמת. לא, זה לא קשור לעזוב את הישיבה. זה לא עובד ככה, מה לעשות? זה לא עובד ככה. תאמין לי, בן אדם שבא, לא שאני אומר, תפילין יפות זה טוב, אין שום בעיה, למה לא? הידור מצווה, אין... מה? אבל דבקות אפשר לעשות תפילין צווה. כן, אבל להגיע לדבקות, אפשר גם, אגיד לכם שמשהו, לא שאני חושב לעשות זה, אבל אתם יודעים שלפני... 50 שנה, 80 שנה, כן, גם 50 שנה, 80 שנה ודאי, רוב מוחלט של העולם הניח תפילין מבהמה דקה. זה תפילין פושטיות, היום אתה יכול לקנות כאלו $50. אל תקנו כאלו, אבל רוב העולם ככה הניח את התפילין שהיה להם. תפילין פשוטו, היום מישהו הולך דבר כזה, יגיד שהוא בכלל חינוני. מה זה הדבר הזה? גוי. כן, מה זה הדבר הזה? יש פה מישהו שמולך עם תפילין דקות, אני כבר לא אומר. יש כאלה שמגלוני, סבא שלהם. אולי, אבל למה אני אומר את זה? ותאמין לי, תאמין לי, הרבה מהאנשים שהניחו שם את התפילין הפשוטות, שגם אז הם לא היו פשוטות, לא עלו הרבה כסף. הם הגיעו לכאלו דברים, הלוואי עליהם, בהנחת תפילין. וככה בכל דבר. מה זה? מה השם? אז בעזרת השם שנזכה לראות מופתים אמיתיים של הצדיקים האמיתיים.